ואת כל השאר הבנת כבר? לא. אז למה דווקא את זה? כי זה מעסיק אותי, אין לי מושג למה. לא יכולה להגיד לך למה. תגידי לי איך מייצרים כיסא כזה. את רוצה לדעת, אני אספר לך. וגם ייתן לך הבנה. לא, מעניין אותי להבין מה זה התיקון הקרדיט. זה מה שאמרת אותך? כן. אני הבנתי. עכשיו אני שואל למה זה מעניין אותך. אין לי מושג. באמת, אין לי מושג. סתם שאני אתן לך תשובה שאת סתם שואלת שאלה. אז את אומרת, את סתם שואלת שאלה ואת רוצה תשובה. את אומרת, תראה, אין לי מושג. סתם, אני רוצה, לא יודעת. כאילו, ואת לא באמת רוצה. כאילו, את רוצה, לא רוצה כזה. אני רוצה לדעת מה זה התיקון הכללי, למה הוא התכוון שהוא כתב... למה את רוצה לדעת את זה, למה? אני לא יודעת, זה קשור אליי איכשהו, אבל אני לא מבינה למה, לכן אני... באמת? כן. למה זה קשור אליך? איך הגעת לזה? אין לי מושג. אז תשאל לי, האם זה קשור אליי? אולי זה לא קשור אלייך? את חושבת שקשור אלייך? כן, אבל לא יודעת למה. אוקיי, אז... ואת בטוחה שזה... אבל למה את חושבת, איך זה קשור אלייך? כאילו, מה זאת אומרת, זה קשור אלייך? את כאילו מרגישה שיש שם משהו. אני כל הזמן מנקרת בי השאלה הזו ואין לי מושג למה. כמה פעמים בחיים שלך הייתה לך שאלה, שאמרת, אם אני אדע את התשובה לשאלה הזאת, אין, אין, אני אבין. אז גיליתי את התשובה ולא הבנת, כמה פעמים זה קרה לך בחיים? הרבה. נכון. אז אולי גם זה עוד פעם פה, הסיפור. בוא נשמע. מתי הפעם האחרונה ששאלת את עצמך, אני חייבת להבין איך מייצרים את הכיסא. ושאת אומרת, לא, זה לא קשור אליי. נכון? נכון? למה? גם כן. כן? כן, אני סקרנית לדעת הרבה דברים. איזה דברים נגיד לא מעניינים אותך, נגיד? נגיד עכשיו, נגיד, תלכי ברחוב, נגיד, תשמעי סתם, תרנגול עושה קוקוריקו. לא יודעת לך להבין למה הוא מתכוון? וזה לא מש... או שזה לא קשור אלייך. אם באותו רגע זה יעניין אותי, אז אני כנראה... מה את חושבת? מה כנראה יקרה? לא יודעת. בכל זאת. עכשיו את הולכת ברחוב, את רואה עלה שנופל למטה, לרצפה. הוא נופל כזה בצד ימין. אני לא יודעת לך למה הוא נפל בצד ימין ולא בצד שמאל? יכול לתת לך הבנה, זה מעניין אותך? זאת אומרת, זה לא קשור אליי. בכל זאת? יכול להיות שאם באותו רגע אני תעלה בי מחשבה כזו, אז אני כן אעמיק בזה ולחקור את זה. זאת אומרת שעכשיו שאת מנסה להבין לגבי התיקון הכללי, זה סתם מחשבה כזו שעלתה בך או שיש בזה מעבר? לא, יש בזה מעבר. אני חושבת את זה הרבה זמן. זה לא משהו שחשבתי ברגע זה, אלא שאני חושבת הרבה זמן על ההבנה. ולגבי העלים שנופלים ברחוב, למה הם נופלים ככה ולא אחרת? לא, לא. למה את לא חושבת על זה? תעני לי. למה את לא חושבת על זה? כי זה לא קשור אלייך, אה? נכון? אז אני אתן לך טיפ. מה שקשור אלייך, לא קשור אלייך. מה שנראה לך שלא קשור אלייך, הכי קשור אלייך. צריך לעשות הפוך. תשאלי אותי שאלה על משהו שנראה לך שלא קשור אלייך בכלל. כי הדברים שקשורים אלייך, את כבר המון שנים חוקרת אותם, וזה לא עוד לא הביא אותך לפתרון. את הרבה שנים פה חוקרת את הדברים, נכון? זה הביא אותך לתשובות. מוחלטות, כוחה לנוח. חלקיות. חלקיות, זה כאילו ממשיך לחפש. למה? כי את בודקת דברים שנראה לך שקשורים אלייך. את צריכה להתחיל להגיד, אוקיי, איפה נראה לי שהפתרון לא נמצא? שם לחפש. מה את חושבת? מה את אומרת על זה? מה את חושבת? מה את אומרת על זה? על הכיוון חשיבה הזה? אולי תעשי הפוך. אני אומר, אם כבר כל כך הרבה שנים את מחפשת, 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 ובכל זאת את לא מוצאת, אז אולי תעשי הפוך, אולי תגידי, מעכשיו אני עושה הפוך. מה את אומרת? דברי איתי. את כבר שנים מחפשת, עכשיו את בדרך כלל מחפשת במקומות שנראה לך שקשורים אלייך, נכון? אני אומר, אולי תעשי הפוך, אולי תגידי מעכשיו אני עושה הפוך. כל פעם שבא לי משהו, אני שואל את עצמי, האם זה קשור אליי?
אם כן, עזוב, לא מעניין. אני רוצה למצוא משהו שלא קשור אליי. אולי שם אני אמצא את התשובה. מה את אומרת על הקו חשיבה הזה? אני יכולה לנסות. מה תתחילי לנסות? מה תנסי? לחפש במקומות שלא קשורים, שכביכול שאני מרגישה שהם לא קשורים. אני אתן לך עוד טיפ. אם יש מקומות שנראה לך שלא כל כך קשורים אלייך, ואת תתחיל לחפש בהם, גם לא תמצאי את הפתרון. צריכה לחפש במקומות שאין מצב שזה קשור אלייך. אתה יודע מה אני אומר לך פעם עוד עכשיו? אם יש משהו שנראה לך אולי זה קשור אליי, אז אתה, וואלה, אולי זה קשור אליי. הפתרון לא שמע, צריכה לשאול את עצמך, מה אני בטוחה שאין אפשרות בעולם שהשאלה הזאת קשורה אליי? אותה לשאול. הבנת את העצה הזאת? עכשיו, העצה הזאת, זה הכוונה, וזה רבי נחמן התכוון שאומר תיקון הכללי. הבנת? מקשיבה לי? כשרבי נחמן אמר שצריך לעשות תיקון הכללי, הוא התכוון לעצה הזאת. למה לעצה הזאת קוראים תיקון הכללי? כי מה זה תיקון כללי? יש תיקון כללי ויש תיקון פרטי. תיקון פרטי זה לתקן כל דבר באופן פרטי. תיקון כללי זה לתקן את הכל מלמעלה. אז רבי נחמן אמר, אנשים מנסים לתקן תיקון פרטי, מנסים לפתור כל בעיה בפני עצמה. רבי נחמן אמר, תעזוב אותך מלפתור את הבעיות בפני עצמם, לך תנסה לעשות תיקון כללי, תנסה לפתור את הדברים במהות שלהם. את מה שאתה אומר, הכי לא קשור אליי, את זה תנסה לפתור, כי זה מקיף את הכל, תפתור אותו. נראה לך שכתוב בספר? בספר ליקוטי מוהר"ן, בחלק א', בתורה כ"ט, כתוב ככה. וכולי וכולי, בוא נראה. ולתקן בחלק א' בתורה כ"ט, באות ד', ולתקן את כל העבירות בפרטיות הם רבים מאוד. רבי נחמן אומר, בשביל לתקן את כל העבירות באופן פרטי, זה מאוד, יש הרבה עבירות. וכבד על האדם, ואי אפשר לתקן אותם. אתה לא באמת יכול לתקן את כל העבירות. כי יש דקדוקים ופרטים רבים בכל לב. יש הרבה דקדוקים ופרטים בכל דבר ודבר. לכן צריך לתקן את כלליות הגידים. צריך לתקן משהו שהוא כולל את הכל, שהוא בחינת ויגיד לכם את בריתו. ואז על ידי תיקון הברית, שהוא כלליות הגידים, נתקן במילה כל הלבים שעבר. הוא אומר ככה, ואפילו למקומות הצרים והדקים, יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם שום תיקון, כי אם על ידי תיקון הכללי. לתורה הזאת, בחלק א' בתורה כ"ט, קוראים לתורה של תיקון הכללי. אוקיי? אז הוא אומר, יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם שום תיקון, כי אם על ידי תיקון הכללי. שהוא זורק לבנות ותיקונים גם למקומות הצרים והדקים. וכולי וכולי וכולי. ומה זה תיקון הכללי? מה רבי נחמן אומר תיקון הכללי? מה זה תיקון הכללי? אחר התיקון הזה. נמשך להבנונית מן המוח, ועל ידי תיקון כלליות הגידים נתרומם המוח, בבחינת קנה שריר קינוני שרדה רוחה, שהוא כלליות הגידים. ובזה תביא פרנסה בלי תורך. ובכל מקרה, תסתכלי, עכשיו אני קופץ לאות י'. קודם כל רבי נחמן מסביר פה שתיקון הכללי זה תיקון המחשבה. לתקן תיקון הכללי פירושו לתקן את המחשבה. רבי נחמן אומר ככה, והנה הכלל שצריך לתקן תחילה תיקון הכללי. רבי נחמן אומר, יש חוק בחיים, אתה קודם כל צריך לתקן את התיקון הכללי, ועל ידי זה ממילא יתוקן הכל בפרט. ואם אתה תתקן את התיקון הכללי, ממילא הכל יסתדר. ואף שתיקון הכללי הוא גבוה ומרומם יותר מתיקון כל דבר בפרט, ולמרות שתיקון הכללי זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה מלפתור בעוד פרטיות, עם כל זה, מחמת שתיקון כל דבר תלוי במוח, בגלל שבסוף כדי לפתור בעיה באמת, אתה צריך לפתור, לסדר את המוח, דענו להמשיך לבנות מן המוח, ולרומם את המוח אי אפשר כי אם על ידי תיקון הכללי, על כן צריך ללך מלכתחילה אל המדרגה העליונה, אל המדרגה היותר עליונה מזה, דענו תיקון הכללי,
כדי לרמל את המוח, ועל ידי זה נתקן הכל מילה כנל. מה זה אומר פרקטית? אז רבי נחמן אומר, המחשבה שבמוח זה כפי המידות שבאדם, וכפי המידה שאדם אוחז, כך עוברים עליו המחשבות שבמוח. אוקיי. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? זה אומר כזה דבר, בן אדם בחיים קם בבוקר, ויש לו דברים שהוא מנסה לתקן. מה בן אדם מנסה לתקן? את הרצונות, יש לו חסרונות. עכשיו, בן אדם משקיע את האנרגיה שלו בלפתור את החסרונות. עכשיו, רבי נחמן אומר כזה דבר, אם אתה רודף אחרי פתרון חסרונות, אתה לא תצא מזה. אז אני נמצא במרות שאתה אף פעם לא תצא ממנו, ויש גם רצונות, רבי נחמן אומר, יש גם רצונות, שלא משנה כמה תתאמץ, אתה לא תצליח לפתור אותם. ולכן רבי נחמן אומר, מה שאתה צריך לעשות, זה לתקן את המחשבה. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, תראה, גם אם אתה תרדוף אחרי רצון, למלא אותו, בכל מקרה, בסופו של דבר, כדי להיות מרוצה ב-100% ממה שיש לך, אתה צריך לתקן משהו במוח שלך. לכן, עדיף שמלכתחילה תתחיל לתקן את המוח שלך, ואז במכה אחת לתקן את הכל. רבי נחמן אומר, למרות שמצד האמת, זה הרבה יותר קשה לתקן את המוח שלך, מאשר להרוויח מיליון דולר. אבל רבי נחמן אומר, תקשיב, מיליון דולר בכל מקרה לעזור לך, בכל מקרה אחרי שלך את המיליון דולר, כדי להיות מרוצה ממנו, אתה צריך לתקן את המחשבה, נכון? אז מראש תתקן את המחשבה, אלא מה, שאם תתקן מראש את המחשבה, ממילא זה כבר פתח גם את הבא של המיליון דולר השני. זה כל הסיפור. עכשיו, איך זה קשור למה שאני אמרתי לה? כי בן אדם אינטואיטיבי, ביום יום מתעסק עם מה שנראה לו שקשור אליו. בן אדם קם בבוקר, אומר, חסר לי כסף, בוא נתעסק בזה. חסר לי זה, בוא נתעסק בזה. למה? כי זה קשור אליו. אבל בן אדם קם בבוקר ואומר, בוא נבדוק אם יש הבדל בין יש להם, בוא נבדוק מה האמת, זה, מה זה קשור אליו בכלל? מה זה נוגע לי? מה שאני חושב, זה נכון, וזהו. השכל פה אומר הפוך, אתה צריך בדיוק הפוך. לך לתיקון הכללי, לדבר הכי גדול, מה הדבר הכי גדול? מה שאני רואה לך שהכי לא קשור אליך, זה תוספת שלי, אבל זה מתחבר. לשאול את עצמך, האם אני בטוח שיש הבדל בין יש להם, זה כאילו הדבר הכי לא הגיוני לשאול את זה, למה שאני אשאל כזה דבר? מה זה נותן לי? לחפש את האמת האובייקטיבית, זה הדבר שהכי לא נותן לך כלום. כי מה אכפת לי מה האמת בכלל? מה זה מעניין אותי מה האמת? אני רוצה משהו, איך אני משיג את זה? עכשיו, לא רק שלא אכפת לך מה האמת, גם אתה אומר, עכשיו איך אני אמצא את האמת? מאיפה אני אמצא אותה? תן לי לעשות פה לפתור איזה בעיה. אבל רבי נחמן אומר, לא, אתה צריך ללכת מראש על התיקון הכללי. כי אם אתה לא תלך מראש על התיקון הכללי, אתה בכל מקרה תצטרך מתישהו לפתור את זה. לכן מראש תלך על, על הכללי. לכן מה שאמרתי לך בשורה התחתונה, תתחילי להתעניין בדברים שנראה לך שהם לא קשורים עליך בשום פנים ואופן, כי שם תמון הפתרון. המוח שלך כדי לתעתע בך, הוא אומר לך, לכי תפטרי את הבעיות שקשורות אלייך. מה שהוא לא מגלה לך, שאחרי שאת תפטרי אותם, הוא יביא לך עוד בעיות. וככה זה ימשיך, יש לו המון בעיות לספק לך. יש לו רשימה של בעיות מכאן ועד הודעה חדשה. את יכולה לחיות 100,000 שנה, ועדיין נשאר לו עוד בעיות חדשות לייצר לך. לכן את צריכה לעשות סטופ, להגיד סטופ, אני עכשיו מנסה לפתור את הבעיות של המערכת הבסיסית. להיכנס פנימה ולפתור את זה. את מבינה? ראית שכתוב מה זה תיקון הכללי? מה כתוב? מה זה תיקון הכללי? בתורה כ"ט, מה כתוב? מה שכתוב, שתיקון הכללי זה טריק לפתור את כל הבעיות במכה אחת. תיקון הכללי פירושו לתקן את הכל במכה אחת, לתקן את המחשבה. אם בכל מקרה אתה רודף אחרי מילוי חסרונות, אתה כל הזמן מנסה למלא חסרונות אחרים, אז תיקון הכללי פירושו, בוא תנסה לתקן את זה שאתה מרגיש חיסרון בכלל. בוא תנסה לתקן את המהות של הדבר. במקום לרדוף איך אני ממלא את החיסרון הזה, שאתה תמחה, איך אני, כקונספט, ברמת הקונספט, איך אני ממלא את כל החסרונות במכה אחת. עכשיו, הרבי נחמן אומר, למרות שזה נראה, אבל הרבה יותר קשה, אתה אומר, מה, אני יכול לפתור את כל החסרונות? מה, איך אני יכול לפתור כזה דבר? הרבי נחמן אומר, אבל אין לך ברירה, כי אם אתה לא תפתור את זה, אז זה לא יעזור לך שתפתור כמה חסרונות קטנים, כי יבוא לך חסרונות חדשים. אבל מצד האמת, הכל מושלם. רבי נחמן פנה אלייך אישית, אמר לך תתקני. או את אמרת, קראתי בספר לתקן, איך מתקנים. נו, אבל רבי נחמן אמר שהכל מושלם. נו. הכל שלם וזה, אז נשמע כל התיקונים האלה. את לא צריך לתקן, אל תתקני. רבי נחמן אמר שיש שני שלבים, יש שלב לפני התיקון ואחרי התיקון.
התיקון זה להבין שהכל מושלם. אם הבנת שהכל מושלם, סיימת את התיקון. עכשיו תעשי מה את רוצה. את הבנת? אבל מצד האמת גם לפני התיקון הכל היה שלם. לא אחרי התיקון. מצד האמת הכל מושלם תמיד. וגם לא מושלם אף פעם. אז למה הייתי צריכה להגיע למצב הזה? אבל מי אמר שאת צריכה? לא הבנתי. מי אמר שאת צריכה אבל? מי אמר מה שאת צריכה? את החלטת שאת צריכה. את מחליטה שאת צריכה ואת אומרת למה אני צריכה. בואי נשאל אותך בכנות. את חושבת שהכל מושלם? מה את חושבת? שהכל מושלם? את האמת, בלי מה רבי נחמן אמר, מה את חושבת? אני עוד לא הגעתי להבנה הזאת. אני שאלתי אם את חושבת שהכל מושלם. פה את חושבת, לא פה בנפרדות, את חושבת שהכל מושלם? מה את חושבת? לא יודע מי זה נפרדות, מה את חושבת? לא. יפה, אז את צריכה לעשות תיקון הכללי. גם אני חושב שלא. אה? אז תעשה גם את התיקון הכל. אבל... אם את חושבת שהכל מושלם, אז זה לא צריך, זה הכל, למה שתצטרכי? אבל מסיבה, אבל לא מושלם, מסיבה כזו, שלמשל יש, נגיד, קורים אסונות. אתה בטוח שקורים אסונות? אני ראיתי, פתחתי למשל טלוויזיה. גם אני חושב שקורים אסונות, רמב"ם. לכן צריך לעשות תיקון הכל באמת. נכון. כן. היא אמרה שהכל מושלם, אמרתי לה שלא תתקן, אני חושב שלא מושלם, אנחנו נשים תקן. אוקיי. כלומר, הכל יהיה מושלם, זה שרואים בטלוויזיה נגיד שאימא, שהבן שלה נגיד נרצח בדקירות באיזה קטטה וזה, אז... זה לא סבל הרבה שנים ואחר כך מת. כן, אבל היא סובלת, אז זה לא מושלם. או שזה שהיא סובלת זה מושלם בפני עצמו, אבל אנחנו לא רואים את זה, אז צריך לעשות את זה. מי לא רואה את זה? אני לא רואה את זה. אז אמרת לא רואים. לא יודע, את באת על כולם. אני לא רואה את זה, כן. זה קל לראות בעיניי על מישהו אחר. תבוא יום שאתה תבין שכולם עבדו עליך, כולם רואים את זה, רק אתה לא רואה את זה. יכול להיות. תשמע, כל הזמן כולם ידעו את זה ולא אמרו לי. לא, בסדר. עוד שאתה אומר, אין מצב שכולם רואים את זה. אין, אמרו לי שלא רואים את זה. לא רואים, רואים, רק עובדים עליך. טוב, קיבלת תשובה לשאלה שלך. למה ככה ככה? למה? אני צריכה עוד לחשוב. עכשיו בוא נלך לעוד סיפור. איך נוסד התיקון הכללי, הפשט של התיקון הכללי, של הדתיים שקוראים פרקי תהילים, איך זה נוסד? אנשים מאוד נכנסים לרבי נחמן ואומרים לו, תביא לנו תיקון על העוונות. עשינו הרבה עבירות, תביא לנו תיקון מה לעשות. אז בהתחלה הוא אמר להם, אתם צריכים לצום, אתם צריכים לעשות ככה, ואתם צריכים לעשות ככה, וצריכים לעשות ככה. וכל פעם הוא מחליף להם את זה. יום אחד אומר להם, טוב, תקשיב, עכשיו מצאתי פטנט חדש, אתם, לא משנה מה עשית, תקרא 10 פרקים, תשים שקל, פרוטה, צדקה, תקבל על עצמך לא לעשות את זה עוד פעם, ומחק לך את העבירות. עכשיו, אחרי שהוא אמר להם את זה, הוא אמר להם, תראו, עכשיו אתם תראו שאתם מתחילים לזלזל בזה, כי זה נראה לכם קל מדי, אתם לא מאמינים שאפשר לפתור את הבעיות בקלות. אמר להם, כמו שהאמנתם לי, שאם אתם תצומו וזה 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 וזה, זה יפתור לכם, תאמינו לי שגם אתם תגידו 3 פרקי תהילים, 10, זה גם יסדר לך את הבעיה. הוא אמר, אבל תדעו לכם, עכשיו בגלל שזה נראה לכם קל מדי, אתם גם לא תאמינו שזה יפתור את הבעיה. אם אנחנו מקצינים את זה עוד יותר, אז רבי נחמן אומר, אתה רוצה את האמת באמת? אתה כאן לא צריך לתקן כלום. אני אגיד לו כזה דבר, אני אגיד, עזוב, זה לא מבין בכלל את הסיפור. טוב, טוב, נכון, אתה צודק, צריך לתקן, רק אני אעשה לך טובה, אתה לא צריך לצום, תקרא 10 פרקים. זה כל הסיפור. רבינה, סביר רבי נחמן, אני אומר לו, אל תעשה בכלל, אתה לא צריך לתקן כלום, אני אגיד, עזוב, הוא לא מבין, הוא לא רואה שאני חולה, הוא לא רואה שאני פצוע. אנחנו בסדר, בסדר, אתה חולה, אז תעשה 10 פרקים. אז הוא אומר לו, לא, זה קל מדי, לא יכול להיות שזה כל כך פשוט. אמר לו, טוב, אין בעיה, תתחיל לצום. אחר כך רבי נחמן עשה עוד דבר, הוא אמר להם ככה, מי שיהיה אצלי בראש השנה,